וזה היה 20 לאוקטובר, וזה, אני לא יודעת, אין כאן בארץ דבר כזה, רק אצל הנוצרים יש, כל יום זה יום של קדוש זה או קדושה אחרת. המורה שלי, ושהם גם חוגים יותר מה שיום הולדת. אז 20 לאוקטובר זה יום של הקדושה שלה. אז הייתי מברכת אותה. אז אני זוכרת ב-20 לאוקטובר שכבתי במיטה וכתבתי לה מכתב. לזה אני זוכרת את התאריך. בא אליי, כן, אז זה היה בסביבות 20. לקחו את כל היהודים. הפעם למרכז העיר. ואמרו רק כן, אחר כך הודיעו, שם היו גרמנים, התרוצצו והודיעו שאלה מהיודנראט שיעלו, המשפחות של חברי היודנראט שיעלו ליודנראט. אמרתי עם אמא וסבתא הייתה מרחק קצת. והגברים, לאחי גם היה איזשהו כובע פתאום כזה של סניטר, אני כבר לא זוכרת איך זה קרה. אז התברר אחר כך שהם חיפשו, אלה שהסתתרו, שלא יצאו למרכז. אז שמצאו, הרגו אותם, אז זה היה התפקיד. אבא אחר כך סיפר את מי הוא אסף. כי היו אנשים שהסתתרו. איך אבא הסתדר עם המחלה שלו? נגיע לזה, כי זה נס. ועמדנו שם ושצעקו שהמשפחות של חברי יודנראט יעלו בחזרה ליודנראט. אני חושבת שפעם אחת בחיים עשיתי דבר כזה, מבלי לחשוב. לקחתי אמא ביד, ועל יד היודנראט שם עמד גרמני כזה גבוה, ואני משכתי את אמא, ועוד אחרים ניסו, את יודעת, הם קרובים של יודנראט, את יודעת, תמיד יש כאלה. גשתי, ואמרתי לו, זה בכלל לא אופייני לאופי שלי. ניגשתי ואמרתי לו, אני עובדת ביודנראט. אז הוא הסתכל עליי, ואמרתי, אני זוכרת, לא את הפנים, רק את הדמות הגדולה, והוא אמר, nur das Mädel mit die Mutter und alles zurück. וככה עליתי עם אמא ליודנראט, ואת היתר, מי שנשאר, לקחו שוב לרכבת, אות לא הגיע מאף אחד. ואבא ואחיך? הסתובבו כי היו צריכים לקבור. נכון, נכון. אוקיי, הלאה. אז היינו שם ביודנראט, המשפחות של אלה, ואני עם אמא, ומדי פעם מישהו שהסתתר הגיע. הייתה שם בחורה, יודעת, בעיניי, אולי בת 25. היא השתגעה. פעם ראשונה ראיתי דבר כזה. ממש התפשטה
והיא תטפה במשהו כמו סדין, משהו לבן, והיא התחילה לצעוק ולרוץ, ורצה למטה, ושמענו ירייה. יש שם ילד בודד, הייתה ילדה אולי בת 2 בודדה. השאירו אותנו שם כמה ימים. ואחר כך, כן, בהתחלה עוד היו אלה שביודנראט היו למעלה. ביודנראט חשבו פה יותר בטוח, אז היו ביודנראט, וגם אני הייתי עם אמא שם. אז הגיע אנגל, שהיה מבקר לעתים קרובות ביודנראט, ודורש, ומקבל. מי הוא היה? הוא היה מפקד גטו ונצ'נה. אף פעם לא במדים, בגדים אזרחיים, אדם עם לחיים ורודות, משקפיים כמו של הימלר, מחייך תמיד, מדבר בנימוס, היה בא ומקבל כל מיני דברים. אחר כך הבנתי שהוא כבר הכין רקע, ובוודאי דיבר עם אלה מיודנראט, כי אז לא ידעתי מיהו, שיש לו מחנה עבודה פה, והוא יכול, אם יהיה צורך, אז כנראה הוא יכול להציל אותם. ביודנראט רובם היו אנשים עשירים. וכשהורידו אותנו מהיודנראט בפעם הראשונה, אז הוא עמד בפתח והסתכל. הייתה לי חברה, בלה, אופי חזק, והיא פתאום ניגשה אליו, התנפלה, תפסה לו את היד והתחילה לצעוק. Ich will leben. הייתה יפה, כזאת יופי מזרחי. הוא שאל אותה מה שמה. וכולנו ירדנו, ואחר כך רק החליטו שהמשפחות של חברי יודנראט יעלו ליודנראט. אז עלינו, נשארנו שם כמה ימים. מה קרה עם הבלה הזאת? יהיה המשך. ואחרי כמה ימים הרשו לנו לרדת. אגב, שאני שומעת במשך כל השנים חיילים עם הלם קרב, או עכשיו אחרי פיגוע מישהו בהלם. הייתה לי חברה בשנה צעירה ממני, כל המשפחה שלה נורתה בהתחלה, הם תכננו עוד לברוח, לא לברוח ממש, אלא לא היה לה אבא, היה לה דוד שהיו לו הרבה מכירים, והוא סידר שכל אחד ייקח מישהו מהמשפחה. היא הייתה במקום אחר, אני לא יודעת למה, אני לא זוכרת. אחרי שכבר חזרנו ליודנראט, אז
פתאום מישהו הביא אותה. היא הייתה בהלם, היום אני מבינה שהייתה בהלם. היא הסתתרה מתחת לשולחן. לא יצאה. לא דיברה. ורק הסתתרה מתחת לשולחן. עד הסוף. תשתי. ירדנו מיודנראט אחרי כמה ימים שהרשו לרדת, ונכנסנו לדירות ריקות. ואז היה איתנו יחד ראש היודנראט. ואז התברר שהאנגל הזה הבטיח לחברי יודנראט לקחת אותם למחנה שלו. זה מחנה עבודה, בתנאים טובים. כנראה נתנו לו הרבה כסף. אבא ניסה וביקש, לא הצליח, אבל איכשהו אחר כך, או שהיה מקום פנוי, אני לא זוכרת איך, אבל אבא קיבל רישיון להיכנס למחנה הזה. נסענו והגענו לכתובת וונצ'נה. כל אלה מיודנראט נכנסו ישר לוונצ'נה, ואנחנו היינו צריכים להמשיך. אז אבא הוציא את הרישיון שלו, נתן לאחי, ואמר לו, אז עכשיו אתה יוסף ויינברג. ואחי ירד, ועבר לעגלה של ידידים שלנו שנכנסו לתוך וונצ'נה. בן כמה הוא היה אז? 16. לא זוכרת.